קהל נכבד, כבוד ראש הממשלה בנימין נתניהו עושה דרכו אלינו מסיור בגבול הצפון, בשל תקלה טכנית במסוקו, הגעתו מתעכבת. כבוד נשיא המדינה מר יצחק הרצוג ורעייתו, הגברת מיכל הרצוג, יושב ראש הכנסת, חבר הכנסת אמיר אוחנה, שופטת בית המשפט העליון השופטת רות רונן, שר העלייה והקליטה, חבר הכנסת אופיר סופר, ליקה כהנת קייס ברקו, שרים, חברי כנסת, כבוד הקייסים, משפחות שכולות, משפחות הנעדרים שגורלם מנודדה, ונשיאות נכבדה. אני מתכבדת לפתוח את טקס האזכרה הממלכתי לזכרם של יהודי אתיופיה שנספו בדרכם לישראל. מאז גלתה קהילת יהודי אתיופיה מציון לאחר חורבן בית ראשון, הייתה השיבה לירושלים חלום ומשאת נפש. אלה עוברו בקהילה מאב לבן, מדור לדור. ניסיונות חוזרים ונשנים להגשים את החלום ולשוב לציון, ירוסלם. הסתיימו שוב ושוב במפח נפש, לעתים באסון. בשלהי שנת 1979 עזבה קהילה שלמה את בתיה והחלה במסע הארוך אל הארץ המובטחת. מאות קילומטרים עשו הצועדים ברגליהם תוך התמודדות עם סכנות רבות. אלה ששרדו הגיעו לסודן חסרי כל ופוזרו במחנות הפליטים שהוקמו במדבר בן לילה. בדרך ובמחנות היכו בהם הרעב, הקרה, המחלות והמגפות. המוות היה להם לבן בית. משפחות שלמות נמחו מעל פני האדמה כמו לא היו מעולם. סיפור המסע הזה הוא סיפור גבורתה המופלאה של קהילה יהודית שלמה שגמרה עומר לקום ולחזור לביתה בציון, אפילו במחיר חייה. המחירים הכבדים על חיינו בציון לא תמו. אירועי ה7 באוקטובר שינו את עולמם של משפחות רבות בישראל. המלחמה עדיין בעיצומה והיא נותנת בכולנו את מכאוביה. לצד הכאב הנורא על האובדן של רבים מבנינו ובנותינו, וביניהם גם רבים מבני הקהילה, התגלו מעשי גבורה עילאיים. סיפורים אותם ידענו לאורך כל שנות קיומנו, כעם יהודי וכמדינה, סיפורי גבורה המבטאים את עוצמתו של העם שלנו, עם עז נפש, היודע להתאחד בשעות הקשות. ובמעמד זה אנו מתפללים וכמאים לשובם של החטופים והחטופות משבי החמאס, וחזרתם הבטוחה לבתיהם של כוחות הביטחון ושל תושבי הצפון והדרום, המפונים מבתיהם. עומדים אנו כאן היום תחת כנפיה של ההיסטוריה המפוארת של עמנו, ומספרים אנו פרק חשוב בתולדותינו, הפרק של אחינו ואחיותינו הגיבורים, בני ובנות הקהילה האתיופית, שנספו בדרכם לכאן, לארץ הקודש, לירושלים. מגבורתם נשאב השראה וכוח, גם בימים קשים אלה. אלפי היהודים שלא זכו להגיע לארץ המובטחת, חקוקים בליבותינו, והתאספנו כאן בהר הזיכרון, הר הרצל שבירושלים, לצד האנדרטה לזכרם, שבה נחקקו חלק משמות 4,000 בני הקהילה, אשר נספו בדרכם לישראל. השנה משרד העלייה והקליטה הוסיף 30 שמות שהוכרו לאחר עבודה משמעותית של ועדת האימות הממלכתית, ובכך נתנו מקום בזיכרון הלאומי והאישי לאותם נספים. כמו כן שופצו חלקים נכבדים מהאנדרטה, תוך מתן כבוד לנספים ותשומת לב לצרכים של משפחות הנספים ושל המבקרים באנדרטה. אוי סודן סודן ואנוכי בירוסלם, אך ליבי עוד כבד באדמת סודן. כל יום שעובר הוא סכנת חיים, כל יום שעובר הוא המדבר אינו עונה, לא בשפת הקודש ולא בשפת החול. כך כתבה הסופרת דוקטור ויבית ווארקו מנגסטו בספרה חסידת ירוסלם. כאבם העמוק של יהודי אתיופיה הוא כאבה של החברה הישראלית כולה. השעות היפות שלא נותנות הזמן לרוץ, הרגליים הכבדות שלא מוצאות סיבה ללכת, הימים והלילות כמו הפנים שבתמונות, הכל עוצר מלכת כשאתה לא כאן.
ומתעוררת בחלום ומרגישה אותך קרוב, ואז קוראת לך מתוך הלילה, תחזור, תחזור היום. כל כך רציתי שתגיע, הלוואי תבוא בלי להודיע עוד היום. אני ממקדש שלו, ממרחקים ששוב תופיע, הלוואי תבוא בלי להודיע עוד היום. השעות העייפות שלא נותנות לזמן לרוץ, הרגליים הכבדות שלא מוצאות סיבה ללכת, הימים והלילות כמו הפנים שבתמונות, הכל עוצר מלכת כשאתה לא כאן, ומתעוררת בחלום ומרגישה אותך קרוב, ואז קוראת לך מתוך הלילה, תחזור, תחזור היום. כל כך רציתי שתגיע, הלוואי תבוא בלי להודיע עוד היום. אני מקדש שלום, ממרחקים ששוב תופיע, הלוואי תבוא בלי להודיע עוד היום. הלוואי תבוא בלי להודיע עוד היום. אני מקדש ממרחקים ששוב תופיע, הלוואי תבוא בלי להודיע עוד היום. שמענו את רוני דלומי בשיר תחזור, מילים ולחן עידן רייכל ואבי אוחיון. תפילה מפי הקסם בשפת הגיז על פי המסורת של יהודי אתיופיה לעילוי נשמותיהם של הנספים במסע לארץ ישראל. הנכם מתבקשים לקום עד תום קריאת אל מלא רחמים. Yeah.
להדלקת אבוקת הזיכרון אני מתכבדת להזמין את גברת ישימבת דינקו יצחק ואת גברת אבבה יצחק עזריה ואת חיים אובה. ישימבת איבדה את 3 ילדיה, הפטם דינקו יצחק בת ה8, פנטה דינקו יצחק בן 4, אברש דינקו יצחק בת ה2, זכרם לברכה. אבבה יצחק עזריה איבדה בעת ההמתנה במחנה אמר הקרובה את 2 בנותיה, אסתר יצחק בת 24 ואת ביזתו יצחק בת 18 ואת האחות אלמוש מספן בת 55. חיים אובה בעת ההמתנה במחנה אמר הקרובה איבד את דודתו טרפלש ברוק ואת 3 ילדיה, זכרם לברכה. משמר יעבור לדום, משמר דום, המשמר יחטיף את נשקו. חטיף, שק. משמר ידגל את נשקו. דגל, שק. משמר יחטיף את נשקו. חטיף, שק. לקריאת תזכור אני מתכבדת להזמין את מר טוביה אבבה. טוביה איבד את 3 אחיו בעת ההמתנה. בר יהון מלסת המנה פנטה בן 12, בית שגר מלסת המנה פנטה בן 7, ארסנק מלסת המנה פנטה בת 3.5, זכרם לברכה.
זכור עם ישראל את בניו ובנותיו יהודי אתיופיה, אשר חירפו נפשם ונספו במאבקם לעלות ארצה. יזכור ישראל ויתברך בזרעו, ויעבל על זיו ההלומים. חמדת הגבורה וקדושת הרצון ומסירות הנפש אשר נספו בדרכם לארץ ישראל. יהיו הנספים גיבורי העלייה הנאמנים, חתומים בלב ישראל לדור דור. משמר יציג את נשקו. הציג, שק. משמר יעבור לנוח, עמוד, נוח. לקריאת פרק מתהילים אני מתכבדת להזמין את הרב הראשי הצבאי, תת-אלוף אייל קרים. משמר יעבור לדום, משמר דום. שיר המעלות, בשוב אדוני את שיבת ציון היינו כחולמים. אז ימלא שחוק פינו ולשוננו רינה. אז יאמרו בגויים, הגדיל אדוני לעשות עם אלה, הגדיל אדוני לעשות עמנו, היינו שמחים. שובה אדוני את שביתנו כאפיקים בנגב. הזורים בדמעה ברינה יקצורו. הלוך ילך ובכו נושא משך חזרה. בו יבוא ורינה נושא אלומותיו. משמר יעבור לנוח, עמוד, נוח. לאמירת קדיש אני מתכבדת להזמין את מר יעקב דסה אינגדאו. יעקב איבד במסע את אחתו טרנגו אינגדאו בת השנתיים, את בני דודיו גטנת אבטה בן 3, וורקנש בת 2 ואת אמבת בת 7 חודשים, ובן דודתו הלנה בלאי, זכרם לברכה. משמר יעבור לדום, משמר דום. יתגדל ויתקדש שמי רבה. בעלמא דברה קרותה וימליך מלכותה ויצמח פורקנה ויקרב משיחה. בחייכון ובאמכון ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. יהיה שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה, יתברך וישתבח ויתפהר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלל, שמי דקודשה בריחו. לעילם מן כל ברכתה, שירתה תשבחתה ונחמתה, דאמירן בעלמה ואמרו אמן. יהיה שלמה רבה מן שמיה, חיים ושבע וישועה ונחמה ושיזבה ורפואה וגאולה וסליחה וכפרה ורווח והצלה לנו ולכל עמו ישראל, ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו וברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל, ואמרו אמן. משמר יעבור לנוח, עמוד, נוח. אל מלא רחמים מפי החזן הראשי לצה"ל, סגן אלוף שי אברמסון. משמר יעבור לדום, משמר דום. המשמר יחטיף את נשקו. יחטיף, שק. מלא רחמים שוכן במרומים, המצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה, במעלות קדושים טהורים וגיבורים, כזוהר הרקיע מרים ומזהירים. לנשמות הקדושים אחינו ואחיותינו יהודי אתיופיה, אנשים ונשים, ילדים וילדות, אשר נספו בדרכם לארץ ישראל והלכו לעולמה. בעבור שאנו מתפללים
לעילוי נשמותיהם בגן עדן תהא מנוחתם. לכן בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים, ויצורו בצורה החיים את נשמותיהם. אדוני הוא נחלתם וינוחו בשלום על משכבותם ויעמדו לגורלם לקץ הימים. ונאמר אמן. נא לשבת. אני מתכבדת להזמין את כבוד נשיא המדינה, מר יצחק הרצוג, לשאת דברים. משפחות שכולות, יקרות ואהובות. יושב ראש הכנסת, חבר הכנסת אמיר אוחנה, שופטת בית המשפט העליון הגברת רות רונן, שר העלייה והקליטה חבר הכנסת אופיר סופר, יושב ראש ההסתדרות הציונית העולמית מר יעקב חגואל, סגן יושב ראש הסוכנות היהודית אלוף משנה במילואים עורך דין ירון שביט, חברת הכנסת פנינה תמנו שטה, חבר הכנסת משה סלומון, חברת הכנסת לימור סון הר מלך, חברת הכנסת צגה מלקו, חבר הכנסת שלום דנינו, דיקנית הסגל הדיפלומטית ושגרירת קרואטיה הגברת וסלה קוראץ', קייס הקייסים ליקה כהנת קייס ברקו טגניה, הרב הראשי ליהדות אתיופיה הרב ראובן ובשת, קייסים ומנהיגי העדה, מכובדיי ויקיריי כולם. שימלה, שימלה, הגרצ'ין ירוסלם דנה. חסידה, חסידה, מה שלום ארצנו ירושלים? כך נהגו דורות של יהודי אתיופיה, אחיותינו ואחינו, לשאול את החסידות שעשו דרכן מאפריקה לישראל. מצפים, חולמים, מייחלים ומתפללים לשוב לציון ולירוסלם, ירושלים. כיסופים בני אלפי שנים ואהבה אין קץ לארצנו ארץ האבות. הם שהובילו אותם לעזוב את ביתם, את רכושם, פעמים גם חלקים ממשפחתם, ולצאת למסע הגבורה, מסע תלאות מפרך, מסוכן וארוך, בדרכם לכאן, לציון, לארץ המובטחת. כבכל שנה אנחנו מתכנסים ביום הקדוש הזה, יום הזיכרון לנספי עליית יהודי אתיופיה בהר התקומה, הזיכרון והגעגועים של מדינתנו. להרכין ראש, לזכור ולהזכיר אלפים מהם, מיקירכם, מאהוביכם, מיקירינו ואהובינו. תינוקות, ילדים, קשישים, נשים וגברים, חדורי אמונה ואהבת ציון, אשר לא זכו להשלים את המסע לציון ונספו בדרך. משאירים בלב משפחותיהם ובלב כולנו, לב האומה כולה, פצע כואב ופתוח לתמיד. השנה טקס הזיכרון הזה נערך בצל המלחמה. ברוך הבא ראש הממשלה, אפשר לשבת, נקבל אותך בברכה. בסדר, זה בסדר, אבי, אני לא צריך, אני נתתי שהיא תשתה.
בבקשה. תודה. השנה טקס הזיכרון הזה נערך בצל המלחמה, ואל גבורתם של הנספים במסע מאתיופיה מצטרפת גבורתם של בניהם, נכדיהם, צאצאיהם ובני משפחותיהם של הנספים והעולים. בני הדור השני והשלישי, גיבורי ישראל ומגיניה, שנפלו במערכה הכבדה. אומרים שאדם לוקח איתו בתרמיל את הסיפור המשפחתי. אני מביא איתי סיפור של קהילה שלמה, כך אמר בגאווה לפני 3 שנים, כאן בהר הרצל, אוריה איימלק גושן, אז תלמיד כיתה י"ב. אוריה סיפר על המסע של הוריו ומשפחותיהם מאתיופיה לישראל, על סבו ואימו שחלו והחלימו בדרך נס, ועל אחותה הצעירה של אימו שחלתה, נפטרה ונקברה במדבר. כאשר נשאל מה הוא לוקח להמשך לשירותו הצבאי כחייל בצבא ההגנה לישראל, מסיפור עליית יהודי אתיופיה הוא השיב: אומץ, כוח ואמונה, וכך היה. סמל ראשון אוריה איימלק גושן, זכרו לברכה, נפל בקרב גבורה ברצועת עזה ונקבר כאן על ההר, ולפני יום הזיכרון פקדתי את קברו. כמוהו עוד רבים רבים מקרב קהילת העולים מאתיופיה ודורות ההמשך. לוחמות ולוחמים מכל רחבי הארץ שנפלו במערכה, שעה שלחמו והגנו בגבורה עילאית על העם והמדינה, נישאים על אותה נחישות, תעוזה, אמונה ואהבת ישראל שינקו מדורי דורות בבית. כולם מופת לנחישות, לדבקות במטרה ולמסירות נפש לאהבת העם והמולדת. כולם כתבו פרק נוסף והיסטורי בהיסטוריה של העם היהודי בארץ ישראל ושל מדינת ישראל, וכולם הפכו את חלום הדורות למציאות. אני מבקש בשם העם כולו להביע תנחומים מקרב לב למשפחות השכולות והיקרות, להצדיע להם ולכל המשפחות, וכמובן לפצועינו בגוף ובנפש שאני מאחל להם רפואה שלמה ומהירה. אני נושא תפילה לשובם של כל החטופות והחטופים, ובהם אברה מנגיסטו אשר נמצא כבר 10 שנים בשבי החמאס. גם כאן במעמד המקודש הזה אני חוזר על מאמר אבותינו: אין מצווה גדולה כמצוות פדיון שבויים. אנחנו חייבים, פשוט חייבים, לממש את הברית הבסיסית ביותר בין המדינה לאזרחיה, ולהחזיר הביתה בדחיפות את החטופות והחטופים, האזרחים והחיילים, אלה שבחיים ואלה שעלינו להביא לקבר ישראל. לנצח נזכור את הנספות והנספים בדרכם לארץ הקודש, גיבורות וגיבורי ישראל, יהי זכרם ברוך ונצור בליבנו לעד. ፕሬዝዳንት ይስሐቅ ሄርዞግ፣ እዚህ የሙታንን መታሰቢያ ለማክበር የተሰበሰባችሁ የክብር እንግዶች፣ ቄሶች፣ ሽመላ ሽመላ ሀገራችን ኢየሩሳሌም ደህና የወፏን ከምትዞረውን ድምፅ በማስተጋባት የይሁዲ ሃይማኖትን በመጠበቅ ለዘላለም ኢየሩሳሌም ስታልሙ ወደ ኖራችኋት ሀገር ባሰቃቂና ከባድ በሆነው ጉዞ መንገዱን ጀመራችሁ። በዚህ ጉዟችሁ ውስጥ ከፍተኛ መስዋዕትነት ከፍላችኋል። በዚህ ውስጥ ህልማቸውን ሳያደርጉ የቀሩ ውድ ወገኖች በሱዳን በረሃ ሞተው ቀርተዋል። ይሄ ግን የሚያስደስተው ከዚህ የተወለደ ሁለተኛው ትውልድ በከፍተኛ ደረጃ ሀገሩን የሚወድ ሀገሩን የሚያፈቅር በመሆኑ ዛሬ የአባቶቻችሁንና የእናቶቻችሁን ታሪክ ከፍ አድርጋችሁ ባራያ ትመራላችሁ። ኡሪያ ጎሸን እንዳለው ባለፉት ዓመት ከዚህ የሀገር ከወላጆች ጀግንነትን ከቤተሰብ የማህበረሰብን ቆራጥነትን ወስዳለሁ። እኔም በውትድርና ጊዜ ለከፍተኛ ትግል ሀገሬን ለማስከበር ዳር ድንበሯን እጠብቃለሁ እንዳለ በዚህ ባሰቃቂ ጦርነት
ሕይወቷ አልፋለች። ነፍሱን ይማር። በዚህ ከፍተኛ ያልታሰበ የጦር ጥላ ውስጥ እያለን በዚህ ዓመት ይሄንን የሙታን መታሰቢያ እናስባለን። በዚህ አጋጣሚ ሕይወታቸውን በጦርነት ለተሰዉ ወታደሮቻችን ነፍሳቸውን ይማር፣ ቁስለኞችን እግዚአብሔር ምሕረት ይላክላቸው። በአዛ ግዞት ውስጥ የሚገኙትን ተጠልፈው የሄዱትን ወደ ቤተሰቦቻቸውና በሕይወት ያሉት ወደ ቤተሰቦቻቸው፣ በሕይወት የሌሉት ደግሞ ለእስራኤል ቀብር እንዲያበቃን እግዚአብሔር ይርዳን። አብርሃም ብዙ በአዛ ግዞት ውስጥ ብዙ ጊዜ ይኖራል። እሱንም ከቤተሰቦቹ ጋር ተቀላቅሎ ለማየት እግዚአብሔር ይርዳን ብለዋል። אני מתכבדת להזמין את כבוד ראש הממשלה מר בנימין נתניהו לשאת דברים. מכובדי נשיא המדינה יצחק הרצוג ורעייתו מיכל, יושב ראש הכנסת אמיר אוחנה, שופטת בית המשפט העליון רות רונן, שר העלייה והקליטה אופיר סופר, חברות וחברי הכנסת, יושב ראש ההסתדרות הציונית העולמית יעקב חגואל, סגן יושב ראש הסוכנות היהודית עורך דין ירון שביט, נציגי ונציגות הסגל הדיפלומטי, ראשי העדה האתיופית, הקייסים הנכבדים, וכמובן אחיי ואחיותיי, קרוביהם של יוצאי אתיופיה שנספו בדרך, אוהבי ישראל, אוהבי ירושלים. בכל שנה בטקס הזה אנחנו נפעמים עד עומק נפשנו. סיפור המסע של אלפים מבני עמנו, מסעם של יוצאי אתיופיה לישראל, הוא סיפור מעורר השתאות של גבורה והקרבה. אבל השנה יש תוספת של גבורה על גבורה, תוספת של הקרבה על הקרבה. לאחר מתקפת הטרור הנפשעת של אויבינו בשמחת תורה, 7 באוקטובר, כתב לוחם סיירת גבעתי, אוריה גושן, שנשיאנו בצדק הזכיר אותו, אחים שלי, הוא כתב, המראות שכולנו ראינו לא יוצאים לכם מהראש, אבל אסור לנו ליפול לתהום של ייאוש. ההפך, אנחנו צריכים להיות חזקים, אנחנו צריכים להיות גאים שאנחנו אלה שנזכה להגן על עם ישראל. כך כתב אוריה 3 חודשים לפני שנפל בקרב מול מחבלים בח'אן יונס. לצערנו, אוריה הוא לא הנופל היחיד מקרב משפחות אתיופיות ויוצאות העדה. עשרות לוחמי צה"ל ושוטרי משטרת ישראל, בני העדה, נפלו על משמר המדינה ב7 באוקטובר, מאז ועד היום. לכך יש להוסיף את נרצחי הטרור ואת פצועי המערכה. זה מחיר כבד מאוד. מספר החללים יוצאי אתיופיה גבוה מהשיעור היחסי שלהם באוכלוסייה. כחיילים מעולים, כמפקדים מעולים, הם מגלים מחויבות, נחישות, אהבת הארץ. הם ינקרו את הערכים הללו עם חלב אמם ועל ברכי אביהם. אוריה גושן, בנם של איוב ויפית גושן מירושלים, נחשף מגיל צעיר לסיפורי הוריו על המסע מאתיופיה לציון. במשך 2500 שנים כיסופי הגאולה ליכדו את ביתא ישראל. אש התקווה בערה בלבבות דור אחר דור. וכשהפתח סוף סוף נפתח, לפני כמה עשורים, פרק חדש מעורר השראה נכתב בסיפור הציוני.
שתי מילים נלחשו מפה לאוזן, שתי מילים שנלחשו כצופן לפעולה, הגיע הזמן. הגיע הזמן. יהודי אתיופיה מן העיר, מן הכפר, יצאו לדרך באלפיהם. מצפן דרכם היה אהבת ירושלים, אהבת ירוסלם, המרפא לכאב ולמצוקה, לרעב ולצמא, לתשישות ולמחלה, לאימה ולסכנה. ורגעים כאלה לא חסרו במסע הדמעות שעברתם, ואני אומר זאת בלשון המעטה. המשורר הדגול, חיים נחמן ביאליק, כתב פואמה ידועה, מתי מדבר. הוא כתב את זה על ייסורי הגלות ועל נצח ישראל. מתי מדבר. מתי מדבר ראיתם גם אתם במו עיניכם. בערבות אתיופיה, במחנות הלא אנושיים בסודאן, נאלצתם להיפרד מקרובים ומחברים. הטבע הפראי, חיות הטרף, המגפות, השודדים, התוקפים האכזרים, הזכירו יום יום את שבריריות החיים. המתים נקברו בחופזה, חלומם להגיע לירושלים נקבר איתם. צלקות האובדן נחרטו בלבכם לכל החיים, אבל אתם המשכתם לצעוד לירושלים בשמם ולמענם. כל אחד הושיט יד לאחר, כל אחד ביקש לחזק, לעודד. ירושלים מחכה לנו, אמרתם. ועוד לפני ירושלים חיכו לכם נציגי המדינה, מי ברגל, מי ברכב, מי בסירת גומי ומי במטוס. אנשים הובילו באומץ לב את מבצעי החילוץ, כפי שאנחנו עושים גם היום, כדי להחזיר את כל חטופינו. אנחנו מחויבים לזה עד האחרון שבהם, החיים והחללים כאחד. אנשים הובילו באומץ לב את מבצעי החילוץ, אבל אתם שלא ויתרתם, אתם הייתם הגיבורים הראשיים. מאז מבצעי העלייה במאה הקודמת זרמו הרבה מים בנהר התקזה וגם בנהר הירדן. רבבות מבית ישראל מימשו את החלום לגעת באבני ירושלים. נבואת הנביא צפניה נתגשמה, והנידחה אקבץ ושמתים לתהילה. אבל זה עדיין לא סוף פסוק. זרם העולים מאתיופיה נמשך, ואני מודה על הזכות שהייתה לי ולממשלות בראשותי לקדם זאת בכמה גלים, לעלות אלפים ארצה למולדת. ולפני פחות משנה חילצנו מאות ישראלים וזכאי עלייה נוספים מאזורי הקרבות בצפון אתיופיה. עשינו זאת בפעולה שקטה, פעולה מהירה ומוצלחת. ויש לנו משימות חשובות נוספות. בעשור האחרון האצנו את תהליך השילוב של יוצאי אתיופיה בחברה הישראלית. השקענו הרבה מאוד משאבים, למעלה מ2 מיליארד ש"ח, כדי לצמצם פערים, להבטיח שוויון הזדמנויות, לסלול את הדרך להצלחה של בני ובנות העדה בדיור, בתעסוקה, בחינוך, בהשכלה הגבוהה, בבריאות, ברווחה, בחוסן הקהילתי, בטיפוח מצוינות של בני הנוער, בשירות בצה"ל ובזרועות הביטחון, ביציאה לקצונה בכל התחומים. אני אומר את זה במחי יד, אבל יש פה ברוך השם הצלחה יוצאת מן הכלל, פירות רבים, ותהיינה עוד הצלחות רבות בעתיד. אני מלווה את נושא הסיוע ליוצאי אתיופיה באופן אישי, כי בשנת 2015 יזמתי הקמתה של ועדת שרים שאני עומד בראשה. בגלל החשיבות של הנושא הצבתי את עצמי בראש הוועדה, ובקיץ שעבר החלטנו על המשכת התוכנית של המשרדים השונים, כולל תקציב בהתאם למען העדה הנפלאה שלכם. ואני רוצה להדגיש, זה מגיע לכם בזכות ולא בחסד. אנחנו מוסיפים להנכיח את הסיפור הייחודי של ביתא ישראל בקרב צעירים ומבוגרים כאחד. אני רוצה שכל ילד וילדה
כל ילד וילדה במדינה שלנו יכירו את הסיפור שלכם. ובד בבד אנחנו משקיעים מאמץ שיטתי לעקור תופעות מגונות של גזענות ואפליה, התעמרות והדרה. אנחנו נאבקים בזה, נאבקנו בזה, נוסיף להיאבק בזה, בכל הכוח, ביחס משפיל של אדם לאדם אחר בגלל צבע עורו, מוצאו או אמונתו. לכל מי שמתנשא עליכם, אני אומר במילים ברורות, אתכם צריך לשאת על כפיים. אתכם. והיום אני אומר, המוני בית ישראל, המוני אזרחי ישראל, נושאים אתכם על כפיים. שאו ברכה גדולה על מעשיכם, שאו ברכה גדולה והזדהות עמוקה על הקרבתכם. במלאת 57 שנים לאיחוד ירושלים, בירתנו הנצחית, נזכור את אלפי הנספים שהלכו אליה במסירות נפש עצומה ולא זכו לבוא בשעריה. הם תמיד חקוקים בליבנו, יהי זכרם ברוך לדורי דורות. ክቡር የተከበሩ ጠቅላይ ሚኒስትር ቢንያሚን ኔታንያሁ፣ የክብር እንግዶች፣ ቄሶች፣ የምትወደዱ የኢትዮጵያ ይሁዲዎች ሁሉ ዛሬ እዚህ ተገኝተን የሙታንን መታሰቢያ በመናከብርበት ጊዜ ማስታወስና ታሪክ ሊረሳው የማይችል ጀብዱና ጀግንነት የኢትዮጵያ ይሁዲዎች ሰርታችኋል፣ አሳልፋችኋል። ይሄን ታሪካችሁን ከትውልድ ወደ ትውልድ ማስተላለፍና ማስተማር ይገባል። ፕሬዝዳንት ይስሐቅ ሄርዞግ እንደተናገሩት ኡሪያ ጎሸን ከ3 ወር በፊት በጻፈው ለወታደሮቹ የምናየው ባዛ በጣም ከባድና አሰቃቂ ነው። ወንድሞቼና እህቶቼ አይዟችሁ፣ መጨረሻው እኛ እናሸንፋለን ብሎ መጨረሻ ላይ በኻን ዩኒስ ህይወቱን ሰውቷል። የዚህ ወጣት ወታደር ታሪክና ከፍተኛ ተጋድሎ ከወገኖቹ ከአባት እናት ከአያት ቅድመ አያት የወሰደው ስለሆነ እናንተ የኢትዮጵያ ይሁዲዎች ከፍተኛ ማዕረግ በከፍተኛ ደረጃ በሀገራችን በተከሰተው ጦርነት ወጣት ልጆቻችሁ የከፈሉት መስዋዕትነት ወሰን የለውም። ከቁጥራችሁ አንፃር ሲወዳደር የኢትዮጵያ ይሁዲዎች የከፈሉት እጅግ ከፍተኛ ነው። የእስራኤል ሕዝብ ከፍ አድርጎ ማክበርና ታሪካችሁን ማስተማር ይገባዋል። ይሄን ለማድረግ ከፍተኛ ጥረት መደረግ አለበት። በተለይ በወጣቱ በስራ በትምህርት በከፍተኛ የጦር መኮንንነት ከፍተኛ ደረጃ እንዲያገኝ ከፍተኛ ጥረት እናደርጋለን። ዘረኝነትን በጥብቅ እንቃወማለን። ዘረኝነት አይገባም። የእስራኤል ሕዝብ ታሪካችሁን በማወቅ ከፍ አድርጎ የእናንተን አርማ ሊሸከም ይገባል። የሞቱትን ነፍሳቸውን ይማር ብለዋል። פסגת
הצופים, אשתחווה לך הפעמים מעל פסגת הצופים. שלום לך ירושלים, ואלפי ברכות היא ברוכה, מקדש מלך עיר מלוכה. ירושלים, ירושלים, אני לא אזוז מפה. ירושלים, ירושלים, יבוא משיח יבוא. ירושלים, ירושלים, אני לא אזוז מפה. ירושלים, ירושלים, יבוא המשיח יבוא. שמענו את רוני דלומי ואושרת אינגי דשת בשיר מעל פסגת הר הצופים, מילים אביגדור המאירי, לחן עממי. אני מתכבדת להזמין את שר העלייה והקליטה, חבר הכנסת אופיר סופר, לשאת דברים. כבוד נשיא המדינה, מר יצחק הרצוג ורעייתו, הגברת מיכל הרצוג, כבוד ראש הממשלה, מר בנימין נתניהו, יושב ראש הכנסת, חבר הכנסת אמיר אוחנה, שופטת בית המשפט העליון, השופטת רות רונן, יושב ראש ההסתדרות הציונית, מר יעקב חגואל, סגן יושב ראש הסוכנות היהודית, ירון שביט, מכובדיי הקייסים, מנהיגי הקהילה, מכובדיי חברי הכנסת, קהל יקר, ואחרונים חביבים, משפחות יקרות. יום שני, ממש לפני יומיים, נפגשנו כאן באתר ההנצחה, אתר ההנצחה לנספי סודאן. 30 משפחות שיקיריהם טרם הונצחו, ולאחר עבודה מאומצת צורפו אף הם לרשימת הנספים. שמות הנספים 1561 במספר. אמהות, אבות, ילדים, קשישים ותינוקות ששמו פעמיהם לשוב לירוסלם, לשוב לציון, ובדרך מצאו את מותם. עת הסרנו את עלות, שמעתי אם בוכייה. שמעתי כאב של אב שאיבד את רעייתו. היה זה בכי של אובדן בן 40 שנה. היה זה כאב עצור, מלא געגוע, שלרגע מצא מצבה, מצא זיכרון, ואולי מעט נחמה פורטה. מעין ניסיונה של צלקת להגליד, אבל דם חלליה ודם כאבה ממשיך לזלוג. ואני שומע את קולם של יהודים שחשפו לציון ונפלו עבורה. אדיס, שנולדה לפני 40 שנה והייתה לבת יחידה, איבדה את אמה על המיטו. תיארה במקצת את כאב היתמות, ואת כאב היתמות אני מכיר היטב, והוא איתך לנצח. ולא היה זה כאב היתמות בלבד. היה שם סיפור של עם וסיפור של קהילה שאין שני לו. והוא כל כולו כמוס במילה ירוסלם. התרגשתי, עיניי מלאו דמעה. אדיס הקימה בית מפואר בישראל.
והיא בעצמה עוסקת בעלייה ובקליטה ובשיבת ציון. מכובדיי, אנו נמצאים בעיצומה של מערכה קשה וארוכה, מערכה בה האמונה בצדקת הדרך וחזונה של מדינת ישראל עומדים לנגד עינינו. הערבות ההדדית עומדת במרכז המלחמה. מספר הנופלים מקרב בני הקהילה גדול באופן דרמטי ביחס לגודל האוכלוסייה. במהלך תקופת המלחמה עד כה פגשתי משפחות רבות של נופלים. פגשתי לוחמים ומפקדים, כאלו שנפצעו ושבו אל הקרב. ערב יום הזיכרון הייתה זו עת קשה, בה ליווינו את לוחם צה"ל יוסף דסה, זכרו לברכה. בני משפחה רבים ספדו לו, והיו שם שניים שהותירו בי ובנוכחים רושם עמוק, רושם של עוצמה. שניהם בני דודים, האחד במדים מאובקים שזה עתה שב מן הקרב, והשני ישוב אל הקרב בעוד יומיים. ושניהם ספדו מלאי אמונה ונחישות, וגם מלאי כאב. ואני לנגד עיניי ראיתי עוצמת מנהיגות וציונות. שניהם סמלים שספדו כאילו היו מפקדי פלוגות. חשבתי על המסע הארוך, מלא הכיסופים והערגה לירושלים. חשבתי על המחירים הכבדים שהעם שלנו שילם ומשלם כדי לשוב לציון, לירוסלם, לירושלים. והמסע עדיין לא תם. ואנוכי עומד כאן מולכם, עיניי לציון צופיה, נשבע, אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי, אם לא יזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. የቅሊጣ ሚኒስቴር ክቡር ኦፊር ሶፌር፣ የተከበራችሁ ክቡራንና ክቡራን እንዲሁም የሙታን ቤተሰቦች፣ የእናንተ ተጋድሎ የኢትዮጵያ ይሁዶች የከፈሉት ከፍተኛ ሰቆቃና ስቃይ ታሪክ ሊዘነጋውና ሊረሳው አይችልም። በዚህ ከፍተኛ ትኩረታችሁ ባለፈው ሰኞ ከ30 የሚደርሱ በአንዳርታው ያልተመዘገቡ አጣሪ ኮሚቴ ካጣራ በኋላ ስማቸውን በሚገልጽበት ጊዜ አንዷ እናት ልክ የዛሬ 40 ዓመት የቆሰለው ቁስሏ እንባዋን ታጎርፈው ጀመር። አካባቢው ያሉት በሙሉ በእንባ ይታጠባሉ። ይሄ የሚያሳየው ምን ያህል ከፍተኛና አሰቃቂ መሆኑንና ለዘላለም በውስጣችሁ ይዛችሁት መኖራችሁ ነው። ከዚህ ውስጥ አዲስ የምትባል ወጣት በሱዳን ህፃን ነበረች። በዛ ጉዞ ላይ እናቷን አጣ። ዛሬ እስራኤል ሀገር ቤት መስርታ አዲስ ቤት መስርታ በቅሊጣና በአልያ ከፍተኛ አገልግሎት ታደርጋለች። በዚህ በመናሳልፈው ሀገራችን ባለችበት ጦርነት የኢትዮጵያ ይሁዲዎች የከፈሉት ቀደምት በመሆን የከፈሉት መስዋዕት በጣም ከፍተኛ ነው። ወታደር ዮሴፍ ደሴ በሞተበት የቀብር ስነ ስርዓት ሁለት ወንድሞቹ በመምጣት አንደኛው ከጦሩ የተመለሰ አንደኛው ደግሞ ወደ ጦሩ ለመግባት ዝግጅት የሚያደርግ ያላቸውን የሀገር ፍቅርና ከፍተኛ መስዋዕትነት ሳይ በጣም የሚያስደስት ነው። አይናችን ወደ ጽዮን ኢየሩሳሌም፣ ጉዟችን ገና አላለቀም። ሀገራችንን እንገነባለን። የሞቱትን ነፍስ ይማር። תודה לדוקטור יעקב מלקמו על התרגום. לנשיאת דברים בשם המשפחות השכולות, אני מתכבדת להזמין את גברת לירז אינדלו. לירז איבדה את אמה פלגו מלסה אדגח, ואת אביה מלכה אינדלו בן 44, ואת אחיה אווקה אינדלו בן 13. אחיותיה זופן אינדלו בת 4, ואת וואגה בת 2, זכרם לברכה. שלום, אני לירז בת של אינדלו מלכה אסרס, ופלגו מלסה ארגח נפטרו בסודן בהיותי בת 10. יחד עם שלושת אחיי, אווקה בן 13, זופן בת 4, וואגה בת 2, בנוסף תג'ו תגנה בן 2.5. בני דודי אנגו שמולה בת 20, ציינה שמולה בת 18, ודוד שלי מצד האמא רובי ברוק שבנו חיים בחר לנצחו
והוא הקים את שביל על שמו בשכונת מגוריו בעיר אשקלון. יהי זכרם ברוך. אחותי הבכורה וורקי אנדלו, שהייתה הבוגרת מאיתנו, היא זאת שנאלצה בצער רב להתמודד עם הקשיים המוות ועם סידור הקבורה של כל בני משפחה. מעבר לחווייתי הקושי בה איבדתי את משפחתי הגרעינית והמורחבת, חוויתי בעצמי התעללות פיזית ומנטלית בידי הסודנים האכזריים, אשר שרפו אותי בחלקי גופי ונשארתי עם כוויות קשות וטראומה שאין לה מרפא עד עצם היום הזה. למרות כל מה שחווינו, לא הצלחנו לעלות לציון דרך סודן ונאלצנו לחזור לאתיופיה. על אף הקשיים המסע המטלטל שעברנו, בדרך לא הפסקנו להאמין ולקוות שנעלה לארץ ישראל ונגשים את החזון של אבות אבותינו ששמרו בדיקות על הצביון היהודי במטרה שבו אבותינו, היום שבו יתאחדו עם אלוהי ישראל, אותה הבטיח לאלוהי ואוהדים עם שאר אחיהם. לאחר המתנה של שנים רבות, זכיתי לעלות לישראל בשנת 1992 ולהגשים את החלום של הוריי ואחיי שלא זכו להיות כאן. אחרי 10.5 שנים בעלייה, בשנת 2008 הוכרתי על ידי מדינת ישראל כאסירת ציון. עם זאת, המסע להתאקלמות וקליטה עדיין לא תמו במיצוי זכויות של בני משפחתי. על הבמה הזו אני רוצה להודות שוב בקרב ליבי לאחותי וורקי שדאגה לנו לכל צורכנו, הייתה לנו והחליפה את התפקיד הורינו בחינוך, בעיקר הייתה לעוגן ולמשענת לי ולאחיי בתקופה כל כך מורכבת, והצליחה להמשיך ולהחזיק את החלום לעלות ארצה וגם לאחר העלייה את החלום להיות ישראלים. אני מודה לבורא עולם שנתן לי את הזכות לעמוד על הבמה הזאת ולשתף בקצרה את הסיפור האישי של משפחתי ולעמוד פה כנציגת המשפחות שאיבדו את יקיריהם. תודה רבה. מעמד הנחת הזרים. זר מדינת ישראל. אני מתכבדת להזמין את כבוד נשיא המדינה מר יצחק הרצוג להניח את הזר. זר ממשלת ישראל. אני מתכבדת להזמין את כבוד ראש הממשלה מר בנימין נתניהו להניח את הזר. זר הכנסת. אני מתכבדת להזמין את יושב ראש הכנסת, חבר הכנסת אמיר אוחנה, להניח את הזר. זר בית המשפט העליון. אני מתכבדת להזמין את שופטת בית המשפט העליון, השופטת רות רונן, להניח את הזר.
זר ההסתדרות הציונית העולמית. אני מתכבדת להזמין את יושב ראש ההסתדרות הציונית העולמית, מר יעקב חגואל, להניח את הזר. זר הסוכנות היהודית. יניחו את הזר סגן יושב ראש הסוכנות היהודית, אלוף משנה עורך הדין ירון שרביט, ומר עדנה תדלה, מנהל אזור בסוכנות היהודית. עדנה עלה ארצה בשנת 1984 דרך סודאן עם הוריו ואחיו. 3 מאחיו נספו בסודאן, תגוודה תדסה אמביה בת 7, תמרת תדסה אמביה בן 4, בן צ'מלק תדסה אמביה בת 1, זכרם לברכה. זר צה"ל וכוחות הביטחון. אני מתכבדת להזמין את נשיאת בתי הדין הצבאיים, האלופה אורלי מקמן, להניח את הזר. זר משטרת ישראל. אני מתכבדת להזמין את סגן ראש אגף לוגיסטיקה, תת ניצב אמיר רצון, להניח את הזר. זר הסגל הדיפלומטי. אני מתכבדת להזמין את דיקנית הסגל הדיפלומטי, שגרירת קרואטיה בישראל, הגברת וסלה מרדון קורטאץ', להניח את הזר. זר המשפחות השכולות. אני מתכבדת להזמין את גברת שושנה זבולו גטהון ואת מר מולטו אלמו. שושנה איבדה את 2 ילדיה במהלך ההמתנה בסודאן, אלם צהי וורקו בן 3 ואת טרנגו וורקו בת 1.5, זכרם לברכה. מולטו איבד את אמו ציה פקדו אלמו, בת 75 במחנה סופוהה, את אחיו טרפה אלמו בן 40, ביתו אנקוואה אלמו בת 14 ונכדתו זית בת 4, זכרם לברכה. זר ארגון אסירי ציון יוצאי אתיופיה ופעילי העלייה. את הזר יניחו מר אסאווה סמרה, יושב ראש ארגון אסירי ציון והרוגי מלכות, ומר מקונן אסנקאו, יושב ראש עמותת מסוואט למען פעילי יוצאי אתיופיה. זר מרכז מורשת יהודי אתיופיה. את הזר יניח מנכ"ל מרכז מורשת יהודי אתיופיה, מר נפתלי אברהם. זר מועצת תנועות הנוער בישראל. את הזר יניחו מלאני אלמז מלאקו ובנימין בקלה מתנועת הנוער בני עקיבא.
אורחים נכבדים, גבירותיי ורבותיי, התקווה. המשמר יעבור לדום, משמר דום, המשמר יחטיף את נשקו, הכתיב, שק. המשמר ידגל את נשקו, דגל, שק. יהודי הומיה ולפתי מזרח קדימה עין לציון צופיה עוד לא אבדה תקוותנו המשמר יחטיף את נשקו, הכתיב, שק. המשמר יציג את נשקו, הציג, שק. המשמר יעבור לנוח, עמוד, נוח. נשיאות נכבדה, משפחות יקרות, תם טקס ההזכרה הממלכתי לזכרם של יהודי אתיופיה שנספו בדרכם לישראל. הטקס מאורגן על ידי המערך לטקסים ולאירועים ממלכתיים במשרד ראש הממשלה בשיתוף חטיבת רשויות, ארגונים וקהילה במשרד העלייה והקליטה בצה"ל. הנכם מתבקשים להישאר במקומותיכם עד צאת הנשיאות מרחבת הטקס. צאתכם לשלום.